אופיר דיין, שלום. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים, חוקרת במכון למחקרי ביטחון לאומי. אני מבין שבמהלך המלחמה, את היית בתוך הדוברות של הצבא, ספרי לנו, איפה היית? נכון, הייתי דוברת של אוגדה 252, עוצבת סיני, זו אוגדת מילואים. כל הכוחות הם כוחות מילואים משוחררים מחטיבות גבעתי, מהנחל, מחטיבות שריון. וזהו, שם נפגשת, אנחנו נדבר הרבה על הסברה היום, ושם נפגשת עם ה... הפן הרשמי, הממלכתי, הממשלתי של ההסברה, היית מול תקשורת בינלאומית, תקשורת ישראלית. נכון. מה מבחינתך הייתה המשימה החשובה ביותר כדוברת בימים האלה של המלחמה? תראה, אני חושבת שקודם כל יש לי את נקודת המבט שהייתי גם דוברת במהלך צוק איתן. הייתי דוברת של חטיבת שריון, של 188, ויכלתי להבין את ההבדלים בין הדברים. אני חושבת שמה שהשתנה היום זה שפעם הסיפור היה מאוד מאוד חשוב, היום התמונות הרבה יותר חשובות. היכולת שלנו להוציא מתוך עזה את התיעוד כמה שיותר מהר ובצורה כמה שיותר אותנטית, הוא היה בעיניי אחד הדברים החשובים ביותר. אני אתן ויש שינוי? את זה. ויש שינוי מאוד משמעותי. אני יכולה להגיד שאם פעם זה משהו שהיינו אומרים, אוקיי, קודם כל שיהיה לנו את הסיפור, נבין את הפרטים, מה קרה, ואז אם יש תמונות זה גם בסדר. כאן ממש התמונות נהיו... במובן מסוים ללב הסיפור כי הן מספרות מה קרה. אני אגיד שאפילו פיתחנו מנגנונים להוציא כרטיסי זיכרון של מצלמה מתוך עזה יחד עם שרשראות האספקה של האוכל של התרופות אלה דברים שבאמת הצבא שם אותם בעדיפות עליונה מן הסתם לא מעל חיי הלוחמים אבל אני אגיד עוד משהו אני חושבת שגם דור הלוחמים השתנה וגם בקרב הלוחמים הייתה הבנה מאוד עמוקה של למה הדבר הזה חשוב. הייתי מקבלת מלוחמים, לא שאני שלחתי אותם, מטעם עצמם, סרטונים שהם מראים משגרים שמצאו בחדרי ילדים, והם ממש עושים סרטון וידאו בטלפון שלהם, ומסבירים מה הם מוצאים ושולחים. כלומר, גם בתוך הלחימה הם, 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 הם היו חלק מהמשימה. הם היו חלק מהמשימה, הם הבינו את זה. למה זה חשוב. הם הבינו טוב מאוד שאם הם עכשיו נכנסו לבית ספר של אונר"א, דבר שקרה לי באמת, ומצאו בו נשקים וווסטים של חמאס, אז זה חשוב שבאותו רגע הם יצלמו את השלט של אונר"א וישלחו אליי אה, ודאגו, זאת אומרת, אה, אני אשת מילואים, הם לא מכירים אותי בשגרה, לדאוג, לשאול מי דובר את האוגדה, לשלוח את זה אליי ולדאוג שזה יתפרסם, שזה משהו שלא לא קרה במערכות הקודמות. מהצד השני פגשת את האטימות של התקשורת הבינלאומית או, או את החשדנות? אז גם חשדנות אבל בעיקר חוסר הבנה. אני חושבת, תראה, במהלך שלושת החודשים שהייתי במילואים, חודשיים וחצי, עשינו מספר ימי עיון לתקשורת בינלאומית, למערכות באמת מכל העולם, מהודו ועד איטליה וארצות הברית ובריטניה, ואני חושבת שמה שלנו הוא כמעט ברור מאליו, אצלם היה חדש לחלוטין, בהרבה מאוד פעמים אני הבאתי אנשים שהיו אחראים אצלנו באוגדה, היה תא שלם של קצינים שהוא אחראים לוודא את אחוזי הפינוי בשכונות מסוימות לפני שהכוח נכנס. והיו להם המון שאלות על זה לתקשורת הבינלאומית, הם בכלל לא הבינו שמנגנון כזה קיים בצה"ל. להבין את הסיפור ההומניטרי. טוב, אנחנו מלווים את הפעילות שלך במהלך כמה שנים כבר, את היית כמה שנים בלימודים בחו"ל, והיית שם מאוד מאוד פעילה בעניין הזה של הקמפוסים. נכון. ואת יודעת, היום, שומרים הקמפוסים, כולם יודעים על מה מדובר, נכון. אבל את היית שם והתרעת וסיפרת ושלחת אלינו תיעודים משם הנושא של הקמפוסים והסכנה והאיום והאנטישמיות זה לא חדש. זה לא חדש, תראה, גם דיברנו על זה מעט קודם, אני חושבת שכשאני מסתכלת על, ה, על הסיטואציה שקורית עכשיו בקמפוסים, מה שבעיקר מפתיע אותי זה שאנחנו מופתעים. חבריי ואני, זה לא רק אני, התרענו במשך עשר השנים האחרונות, פחות, אני הגעתי לקולומביה בשנת 2017 וכבר אז המצב היה לא משהו בלשון המעטה. והיום כשאתה אומר אוניברסיטת קולומביה, לכולם ברור מה קורה שם ולכולם מוכרות ההשוואות לנאצים והמכות שקיבלה סטודנטית יהודייה ואורצי זה מאכזב שכנראה לא הצלחנו בצורה מספיק טובה להעביר את המסר שיש בעיה שמתפתחת אבל גם אם אני רגע עושה זום אאוט למה קורה אחרי הקמפוסים חשוב שנבין, כמו שפספסנו את התהליך בקמפוסים חשוב שלא נפספס שוב הקמפוסים לא יישארו שם, האנשים הללו לא יישארו בני 18 עד 22 מהנצח. הם יצאו לחיים. הם יצאו לחיים. אני אגיד לך את זה בצורה הבוטה ביותר. ברק אובמה היה סטודנט בקולומביה בתואר הראשון שלו. המחשבה שמישהו ש... מחבריי לספסל הלימודים שתומכים בחמאס יהיו אי פעם נשיאי ארצות הברית, אני לא יכולה להפריז בערך ש... של הדבר הזה יהיה, גם על הסיוע הביטחוני שישראל תקבל, על המטרייה המדינית הבינית, הבינלאומית. אנחנו חייבים להתחיל להבין שיש בעיה וצריך לטפל בה. אז זהו, אז המדינה, מדינת ישראל צריכה להיכנס לסיפור הזה? בוודאי. אני חושבת שהבלבול העיקרי הוא בין מה תפקידה של המדינה בסיטואציה הזו, לבין מה תפקידם של האזרחים, הישראלים והיהודים והלא יהודים תומכי ישראל שנמצאים בחו"ל. אני חושבת שכרגע כולם מתמקדים על אותה זירה, שהיא זירת ההסברה פרופר, אם נקרא לזה כך, ללכת ולשכנע אנשים ולערוך הפגנות. האמת שלנו מול השקר שלהם. בדיוק. וזו... צריכה להיות נחלתם של הפעילים בשטח. Mm -hmm. ברגע שהמדינה מתערבת בדבר כזה, לא רק שהיא לא מסייעת, היא גם פוגמת. מכיוון שברגע שאתה מקושר למדינה, אתה נתפס כפחות אמין, אין מה לעשות, אתה מייצג אינטרסים מסוימים של משרד ממשלתי, של שר, של אה, לא יודעת מי. המדינה, לה לא יש כוח, במקום של האזרחים אין אותו. לרדוף אחרי הכספים מהמפרץ שמגיעים לאוניברסיטאות ומממנים תוכניות לימודים מאוד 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 בעייתיות שמסיתות נגד ישראל, לרדוף אחרי הארגונים הבינלאומיים האלה כמו SJP, Students for Justice in Palestine שממש עושים שמות בשמה של ישראל בקמפוסים, הדברים שהם יותר מקרו זו תפקידה של המדינה ולתחושתי לא נעשה שם מספיק ואני גם אגיד את זה באמירה פוליטית פנים ישראלית שאני חושבת ש... כל כך הרבה חתנים יש פה, שבסוף לא קורה שום דבר. היה לנו את משרד ההסברה, יש את משרד התפוצות והמאבק באנטישמיות, יש את מערך ההסברה הלאומי, יש את המשרד לעניינים אסטרטגיים, יש את משרד החוץ, וכל אחד רוצה נתח בעוגה הזו ולעשות משהו, ובסוף שום דבר לא באמת נעשה כמו שצריך. מדינת ישראל לא עושה מספיק יותר. נכון, ואם כבר יש משרד שאני חושבת שכן צריך להיות מעורב יותר, זה משרד המשפטים. בזירה הבינלאומית, mm -hmm. בבתי משפט, דברים שעושה ארגון שורת הדין לצורך העניין, למה שלא תעשה אותה מדינת ישראל? זה לא, תפק... לא תפקידה של ניצנה לייטנר דרשן ללכת לתבוע את חמאס ואת איראן בבתי דין ב... בינלאומיים, זה תפקידה של מדינת ישראל. טוב, הזכרת את הנושא של הפעילים בכל הסיפור הזה של ההסברה ותופעה שאנחנו ראינו, אבל עכשיו זה ממש מתרחב, זה הנושא הזה של משפיענים שנהפכים למסבירנים. באמת אנחנו רואים את זה גם בישראל, גם את שותפה אולי למהלך הזה, גם בעולם, תרם. מלחמת ההסברה. <laughs> כן, תראה, אני חושבת שצריך להכיר בזה שמשפיענים נהיו באמת לב ליבו של העניין. אם זה הבחור השחקן שאנחנו רואים בעזה, שיום אחד הוא רופא, יום אחד הוא פצוע, יום אחד הוא שוטר, אז יש אותו, ומהצד השני יש את ג'י ג'י חדיד, ולנו יש את גלגדות. זאת אומרת, זה שם המשחק היום. וחשוב גם להבין את המדיום בו הם פועלים ולא רק את הדרך והיום אנחנו רואים יותר ויותר שימוש נרחב באפליקציה כמו טיקטוק או לעומת אפליקציה כמו פייסבוק והמעבר הזה הוא לא, הוא לא רק עניין של מי עושה את הכסף בסוף פייסבוק או טיקטוק זה עניין גם ש... אחד של המסר בפייסבוק כשאתה רוצה לשטוח את מה שאתה מאמין בו אתה כותב ויכול לכתוב גם טקסט יחסית ארוך אנשים קוראים וחושבים על זה בטיקטוק אין בכלל את האופציה הזו, בטיקטוק אין מלל וזה הכיוון שהעולם הולך אליו, כמו שדיברנו בתחילת שיחתנו, לתמונות, לסרטונים, לדברים שהם יותר קצרים וקליטים ולצערי הרב לאנשים גם אין היום את הכוח להשקיע הרבה מחשבה והרבה זמן בללמוד על נושא שהם רוצים להשקיע הרבה זמן ולדבר עליו. <laughs> הם ישמעו סרטון של חצי דקה בטיקטוק על ישראל ואז, ואז ידברו על זה שעתיים ואנחנו צריכים להתאים את עצמנו למדיום הזה. ואם כבר אנחנו מדברים על טיק טוק, אני חושבת שיש פה עוד עניין. רגע, אני אשבור, אני אשבור. בסדר, אוקיי? בסדר? נכון? כן, ניסי מאה וחצי בסוף משפט שכזה. ואגב, טיק טוק, טיק טוק זה בעצם גוף סיני, ואת עוסקת בתחום הזה, המאבק, המלחמה בין המעצמות, סין, ארצות הברית, גם זה קשור. נכון, תראה, אנחנו רואים שבוע שעבר ולפני שבועיים גם במהלך החודשים האחרונים, ממש מאבק אמריקאי מול טיקטוק, אנחנו רואים הצעד האחרון, חקיקה דו-מפלגתית בקונגרס, שזה דבר שכמעט לא קורה, כמו שאתה בוודאי יודע יותר טוב ממני, ממש, מספר שווה של חברי קונגרס דמוקרטיים ורפובליקנים שמגיעים יחד, שישה ושישה אם אינני טועה, מגישים הצעת חוק שהפעילות העסקית של טיקטוק בארצות הברית לא יכולה יותר להיות תחת בייטדנס, דנס, שזו חברת האם הסינית, וחייבת להימכר. והטענות שלהם הן כמה, זאת אומרת אי אפשר להקל בזה ראש, לעומת חברות אחרות כמו מטא, כמו טוויטר, אקס, גוגל. דברים כאלה, גוגל, שהטענה היא בעיקר פרטיות, כאן יש עוד דברים. בייטנס, מכיוון שהיא כפופה לחוק הסיני, אם היא תתבקש על ידי הרשויות, היא תהיה מחויבת להעביר לרשויות בסין את המידע שנאסף אצלה. עכשיו גם המידע שנאסף אצלה הוא חורג בדרך כלל ממידע שנאסף בחברות אחרות, זה יכול להיות גם הקול שלך, המיקומים שבהם פתחת את האפליקציה זה דברים שאני לא בטוחה שאנחנו נרצה שיהיו בידיים של מדינה כמו סין, בייחוד שראינו איך הם מתבטאים במהלך חרבות ברזל, ראינו את השותפות הצמודה שלהם עם איראן. Uh, וכאן בישראל אני חושבת שעדיין אנחנו לא כל כך מבינים איך להתמודד עם זה, במיוחד שיש רגישות נוספת ישראלית, והיא שאנחנו רואים uh, גם uh, עם הרעיון של ברק הרשקוביץ uh, שהתפטר מטיק טוק ישראל, שבאמת יש שם הטיה חד משמעית נגד ישראל, קידום של תכנים אנטי ישראלים וחסימה של תכנים, כולל קמפיין של משפחות החטופים. ולמרות זאת את אומרת, לא להרים ידיים ולפעול שם אם אפשר. זאת זירה חשובה, אי אפשר להזניח את הזירה החשובה הזאת, אבל צריך גם ולהבין להתמודד, ולהבין איתה. ולה... להתמודד איתה. ולהבין את האתגר. אבל להתמודד איתה בשום שכל עם רגולציה נכונה, ועדיין להתמודד. טוב, אופיר דיין, חוקרת במכון למחקרי ביטחון לאומי, תודה רבה. תודה רבה, יוני.